ואנחנו היום בשידור מיוחד על הומור לכבוד השנה החדשה ולכבוד הניסים שבדרך אלינו. אז שלום לך שי גלבר. שלום. מה שלומך? מצוין, מה שלומך? צחקת היום? כן. כן? אני משתדל כל יום לצחוק כמה שיותר. אתה מתאמץ, אתה עובד על זה כמו גלעד, הוא ממש הוא מתאמץ לצחוק, למרות שהיום הוא צחק. אתה חוקר ומרצה על הומור. אז אתה מין, אנחנו כאילו חושבים לעצמנו שאולי אתה צוחק הרבה, כי אתה מבין את החשיבות של ההומור. כן, אין ספק שאני גם אוהב לצחוק הרבה, גם כל הזמן שומע דברים מצחיקים, מופעי סטנדאפ, מופעי בידור, ואני מאוד חשוף לזה. זאת אומרת, חלק מהמחקר שלי זה לראות ולשמוע ובעצם להבין הומור מנקודת מבט יותר אקדמית. למה יצאת לחקור את הנושא של הומור? כי לא היה לך מצב רוח? אז שאלה טובה. תראי, סטנדאפ תמיד סקרן אותי. זאת אומרת, עצם העובדה שיש מישהו שרק מדבר עם מיקרופון במשך איזה כמעט שעה על הבמה בתור אמצעי של בידור, זה משהו שבעיניי הרבה אנשים לוקחים בתור משהו שהוא מובן מאליו. ובאמת התופעה הזאת של סטנדאפ והומור היא מרתקת בעיניי, התופעה הזאת, והיא יוצאת דופן. ואז באמת בתור בלשן רציתי להטות את התשומת לב שלי לעבר באמת החקר של השפה של הסטנדאפ ושל ההומור, ולהבין אותו בצורה יותר, את יודעת, מתודולוגית ואקדמית. רוצה לשתף אותך, השבוע ראיינתי את רועי לוי לעיתון, לא לפה, כתבה שמתפרסמת היום, רועי לוי שהוא ממש מצחיק, הוא סטנדאפיסט, הוא הקים את הוא 25 שנה כבר, הוא מופיע בקאמל קומדי, והוא שלו, ויש לו בית ספר לסטנדאפ, ואז אמרתי לו, תשמע, יש היום טרנד, כולם עולים לבמה, ורוצים להיות סטנדאפיסטי, ויש איזו תחושה כזאת שיש פריחה מאוד גדולה, ואז אמר לי, אז אני מודיע לך שזה ממש תופעה לא חדשה. אז הופתעתי ואמרתי לו, הכיצד? ואמרתי, תראה, אני 25 שנה בתחום, ויש לי מועדון לסטנדאפ. וכל הזמן יש, פשוט היום אתם שומעים יותר על חדשים, כי זה ברשתות, זה בפייסבוק, זה בכל מקום, אז הקהל יותר נחשף, יותר בן אדם שהוא חדש בתחום יכול להוציא את עצמו החוצה, מה שפעם שמעתם רק כשהם התפרסמו. זה מה שהוא אמר. האם זה תואם את המחקר שלך? תראי, אין ספק שזה נכון, שבאמת עם השינויים גם החברתיים והטכנולוגיים, אז גם בהתאם, הפופולריות של אנשים מסוימים השתנתה וכדומה. זאת אומרת, יש באמת יכולת הרבה יותר להתפרסם ולהיות ויראלי, מה שנקרא, ולהגיע לקהל הרבה יותר רחב, מה שלא היה פעם. זאת אומרת, אם לא היית בטלוויזיה או ברדיו, כמעט ולא היה לך פלטפורמה להתקדם בה. כן. היום באמת אפשר לראות המון קומיקאים שהתחילו בתור משהו קטן, אם זה בפייסבוק או ביוטיוב, בערוץ משלהם. נכון, וממש התפרסמו. הנה, לדוגמה, אודי קגן, שהוא התחיל בתור משיח, היה לו סדרת אינטרנט כזאת מצחיקה. כן, כן, הוא נהדר, נכון. תוך זמן קצר, פתאום הוא במיינסטרים, והוא פשוט מופיע בכל הארץ. רוצה לשאול אותך, מה מצחיק את הישראלים במיוחד? אוי, זאת שאלה מצוינת. איך אני אוהבת שהמוראיינים אומרים לי, איזה שאלה מצוינת? אני ישר, למשל, כאילו, זו תפיחה על השכם, אה? בדרך כלל שאלה מצוינת זו שאלה שיש לו תשובה עליה, אז כן, אה? אז האמת שאין לי תשובה חד משמעית. אוי, הרגת לגלעד עכשיו את התיאוריה, כן? כן, את התיאוריה. לא, זאת באמת שאלה מצוינת דווקא כי אין לי תשובה חד משמעית עליה, ובאמת זה משהו שאי אפשר להגיד באופן חותך, נגיד לצורך מה אוהבים ישראלים, כי אוקיי, אז תגיד לי מה בעיקר, או כמה דברים שהם מאוד אוהבים. הם אוהבים בדיחות הלידות? אז תראי, מה שכן, אני כי פעם זה היה שוז, ואני באופן אישי ממש לא מתה על זה, אבל אוקיי. אני יודעת משהו שאני כן מציין בהרצאה שלי, נגיד, אני מביא לדוגמה את הגששים, אוקיי? שבאמת הם הפכו להיות חלק מהחוויה הישראלית, חלק מהתרבות הישראלית, ואפילו חלק מהשפה העברית, נכון? הגששית. לגמרי. ובאמת זה שעולה או זה שיורד. נכון. אז יש באמת כל מיני
נקרא לזה בדיחות פנימיות כלל ארציות, חברתיות, תרבותיות, סביב הנושא הזה של גששים, אוקיי? של הגששים. כלומר, אם תגיד למישהו, הצ'ופשיק של הקומקום, הוא יבין בדיוק על מה אתה מדבר. ואז אפשר באמת לשבור את הקרח באמצעות ההומור ודרך החוויה המשותפת הזו, המשהו התרבותי הזה שיש במשותף להרבה ישראלים, למרות שאפשר לדבר על גששים גם בהקשר של הומור שהוא תלוי תקופה, כי הצעירים של היום פחות מתחברים. אז אני דווקא מכירה ממש בני נוער שמתחברים לגששים, זה ערבובית, הייתי חייבת להגיד, כן. אוקיי. לא, בסדר, כמובן שיש פה גם את האלמנט של האינדיבידואליזם, לא כולם אוהבים. היום נראה שמה קשור, לא שככה איפשהו התמקמו גם מאוד במיינסטרים, ולא רוצה להגיד שמחליפים אותם, כי כל אחד הוא זה, אבל... אוקיי, אז כן, תמשיך. תראי, בקטע, בהקשר הזה של קונסנזוס, אני לא חושב שאי פעם יהיה קונסנזוס על, על מה, מה מצחיק בין הישראלים, אבל... אפשר להגיד שגששים היו די קונסנזוס. כן, אז הגששים פעם, כן. יכול להיות שפעם היה אפשר לדבר על גששים, או שייקי אופיר, בתור קונסנזוס ישראלי, אבל היום באמת כל הנושא התרבותי גם השתנה, ולכן גם ההומור השתנה בהתאם, וגם אני חושב שזה הרבה יותר אינדיבידואלי, ויש הרבה יותר ז'אנרות שאפשר לדבר עליהן, ולא בהכרח... אז בוא תפתיע אותנו, בוא תפתיע אותנו עם איזה מחקר. איך אנחנו יכולים להשתמש בהומור, למשל ביחסים, שיגרמו לנו, בכל מקרה הומור הוא דרך תקשורת, ודרך תקשורת נהדרת, כי גם זה מרפא, וגם זה מחבר, וגם זה שובר את הקרח, זה כולנו יודעים. יש איזשהו מחקר שיכול להפתיע אותנו אולי, ולהגיד לנו משהו שאנחנו לא יודעים? זאת שאלה מצוינת גם, כי עוד פעם, השאלה, מה באמת, מה באמת אנחנו יודעים, או יוצאים מתוך נקודת הנחה שאנחנו יודעים. אבל אני לא יודע עד כמה כולם יודעים על, על האפקט שיש לחיוך וצחוק על המצב רוח ועל, ההורמונים בגוף שלנו. זאת אומרת, המוח שלנו מפריש כל מיני דברים כמו דופמין, אנדורפין וסרוטונין בזמן שאנחנו צוחקים ובזמן שאנחנו מחייכים. ובאמת מה שמדהים, הנה את רוצה לדעת על משהו שמדהים, זה שאנחנו יכולים בעצם לעבוד על המוח שלנו במרכאות. אנחנו לא חייבים באמת, זאת אומרת, המוח לא יכול להבחין בין חיוך כנה. נכון, אם מזייפים חיוך, אפילו שלא בא, זה אי אפשר להיות בדיכאון באותו רגע. בדיוק. ותנסו את זה בבית, חייכו אנשים עכשיו בכוח, רגע, חייכו, חייכו, תראו איך זה משפר הרגשה. אז יתרה מכך, כן, אני גם בסדנה שלי, אני מבקש מאנשים לשים עיפרון בתוך הפה, כי זה מכריח את, את השרירים של הלסת לחייך. זאת אומרת, אתה מאלץ את המוח להפריש את אותם. הנה, גלעד מנסה את זה, הוא שם את בתוך הפה, נו, כן, עובד. כן, לא חייב עיפרון, אפשר גם את. אפשר גם דברים אחרים אולי. אני נעשה עצוב בגלל שזה מדכא אותי לעשות דבר כל כך טיפשי בעיניי. אבל דווקא טיפשי. הטיפשי זה מלפי מצחיק. דווקא ממקום שזה קצת טיפשי ומגוחך, אז זה גם משהו שהוא מצחיק אותנו. בדיוק דיברנו, גלעד ואני, לפני השידור, אפרופו השידור, אז דיברנו על ברלד, שהוא הכניס את ההומור הזה של השטות המוחלטת ושל ללכת בקיצוניות ושל לעשות דברים שכאילו אף אחד לא עושה, ואנשים מסתבר מאוד אוהבים את זה. כן. ברלד, אתה יודע, מרץ נהדרת, ומבובה של לילה וכולי. אני מכיר אותו, הוא חייב לי 80 שקל. סתם, אני צוחק. הבנתי שהוא מאוד רזה לאחרונה, אז אני מקווה שהוא לא איבד בחוש ההומור שלו. הוא רזה, רזה. האמת שזה באמת חלק מההופעה שלו גם מצחיקה, ולכן גם הייתה לו תקופה שהוא היה ממש רזה, זאת אומרת, הוא היה לו אפילו קוביות בבטן, והוא על עצמו העיד שזה היה פחות מצחיק, כי הוא פחות יכל לצחוק על עצמו, וגם פחות היה יותר קשה להזדהות, זאת אומרת, עם ההומור שלו. וההומור שלו באמת, הוא מוקצן, הוא מופרז, והוא הרבה סביב הנונסנס, וכל יש לו כל מיני פרופס כאלה שהוא עושה. אוקיי, אני רוצה... כן. אז לשאול אותך בשאלה האחרונה, האם יש הבדל בין מה שמצחיק נשים לבין מה שמצחיק גברים? אוקיי, אז תראי, בהקשר הזה אני חושב שזה גם חוזר לנושא הזה של האינדיבידואליזם. אני לא חושב שאפשר לעשות הכללה גסה לגבי מגדר. מה שכן חשוב להזכיר בנושא הזה של מגדר, מהבחינה הזאת של הומור, שנשים בדרך כלל בגבר האידיאלי שלהם מחפשים
או יותר נכון מחפשות מישהו שיהיה לו חוש הומור, וכמה שזה חשוב מהבחינה הזאת של... פשוט זה יותר נעים, זה יותר כיף. רגע, וגברים לא מחפשים מישהי עם חוש הומור? לא, גלעד, אומרים פה שלא. בעיקרון, גברים כבר מראש רוצים לצאת עם נשים, זאת אומרת, הם לא...